אני נולדתי ברומניה, וב-59 היה פתח. רומניה קומוניסטית שאפשר היה לצאת, וחיינו בקיבוץ. עוד שנה שחזרתי אחרי הצבא, עזבתי את הקיבוץ, ואז הלכתי ללמוד באוניברסיטה. אז הכרתי את בעלי, וזהו, ואחרי התחתנו, ואז עברנו דווקא לגור בצפת. 5 מתוך 7 ילדים שלנו נולדו בצפת, וחיינו שם כמעט 12 שנה, ואז הגענו למסקנה שלילדים זה לא טוב להיות שם, בגלל שהם יהיו מאוד יוצאי דופן. צפת היא באמת עיירת, עיר פיתוח, רוב האוכלוסייה באה מצפון אפריקה, טוניס ומרוקו. זה היה מאוד קשה. במחזור שנגיד 120 ילדים היו 4 בלונדינים, ולא היה להם הרבה חברים. ואז החלטנו שצריך פשוט לעזוב את צפת. זה יכול להצטייר כאילו שעוברים להנה בגלל אידיאולוגיה, למרות הקשיים האינסופיים, זה לא היה ככה, זה... בשבילנו זה היה בדיוק הפוך. מבחינה הזאת זה לא אידיאולוגיה, מהבחינה השנייה. כן, ארץ יהודה זה הארץ של עם ישראל. בוודאי שיש לנו זכות לחיות פה. בהשקפותיי הפוליטיות, אני מאוד לא בצד הימני של המפה הפוליטית. כשאני נוסעת לירושלים, אם אני רואה את האוטובוס של האוטובוס הפלסטיני שעוצרים אותו במחסום וכולם יורדים, יש שם נשים וילדים. מאוד קשה לי. אני מאוד מאוד לא אוהבת את זה. ועל כן, מבחינת השקפותיי הפוליטיות, אם יגידו לי שאני צריכה לעזוב את הבית שלי תמורת שלום, שלום מלא וטוב, כמו שוויץ וצרפת, אני אהיה מוכנה. אני לא יודעת בדיוק איזה פתרון יהיה. אני באמצע בין אופטימית לפסימית, אני אוהבת להיות אופטימית מאוד, ומאוד קשה לי לחיות עם פסימיות גדולה. הבעיה היא עוד יותר גדולה, בגלל שזה לא רק תלוי בנו. אני מרגישה שיש איזו תפיסת עולם שלא שלנו, שהיא או הכל או לא כלום. כל גרגיר אדמה שהוא קדוש, גם לפי הדת של האסלאם, אי אפשר לוותר על כלום. מה יהיה עם הר הבית? אם תשאל אותי, אני לא מוכנה לוותר, למשל, על הר הבית. ולא אכפת לי עם איזה דגל יהיה שם, אבל חשוב, גם עכשיו זה מאוד מפריע לי, שאני לא יכולה להתפלל על הר הבית. ולפי היהדות שאני מבינה אותה, יש רק מקום אחד קדוש, וזה הר הבית. ואני לא רואה איך שזה יכול להיפטר. ואז כן צריך להתפשר, גם אנחנו צריכים להתפשר. חלק יהיה שלנו, חלק לא יהיה שלנו. זה, אני חושבת שזה, ככה זה צריך להיות. אני לא רואה כרגע אפשרות למשהו כזה. قرية المع ولدت في قرية المعصرة مواليد الأوائل الأربعة وخمسين أم لست أطفال 5 أولاد وبنات أنا مزارعة محترفة من 92
أول من سوى البيوت البلاستيك في محافظة بيت لحم، وبلشت الشغل أنا وياه عيلتي. لكن من 2008 مرض، وهو مريض لليوم. بزرع كل يعني تقريبا بندورة، خيار، فلفل حلو، فاصوليا، نعنع، بقدونس، ملفوف، زهر، حتى البصل والفجل، الأشياء الشتوية. عندي زيتون، عندي عنب. عندي أرض منيحة، أنا اللي بستغلها بحدود 15 دولار. في أراضي بدها استصلاح، وهاي يعني إشي مهم جداً إنك أنت تكون في أرضك وبتشتغل في أرضك. هيت حجة. وإحنا كنا نشوف يهود والشعب يعني والديانة اليهودية ما عندنا فيها مشكلة. كان يطلع معنا على المسيرة يهود يساريين، برضو إحنا بنعيش إحنا والمسيحيين بتآخي ومحبة. لكن الاحتلال كتير صعب. عماد استشهد في 1999، وعندي ولد حكم 12 سنة في سجون الاحتلال. كأي أم فلسطينية ندفع في أولادنا. أي إنسان، أي طفل بتمسكه فلسطيني برغم هالفضاء الواسع يعني بيقول لك أنا مسجون. حتى بتحكموا إم تروح تصلي في المسجد الأقصى، يدرين أي وقت بسك. المستوطنات اللي بعد 67 كلها، هاي المستوطنين المستوطنات بقرارات الشرعية الدولية بيقولوا هاي غير شرعية. فهاي يعني مفروض كل واحد يروح على بلده. احنا عمرنا هاي البلاد قبل 10,000 سنة قبل الميلاد. فأنا بتأمل إنه نعيش بأمان وبسلام وناخذ حريتنا. فإحنا مش متفائلين كثير. אני עליתי לגוש עציון, לאפרת, בשנת 87. מישהו אמר לי, בוא תעשה לי יין מפטל שחור. והוא הביא לי כמה צמחים, ועשיתי מזה יין, וזה הצליח. פתאום צץ לי הרעיון, ראיתי כל המרחב מסביב, ואמרתי, וואלה, זה אזור מצוין לענבים. ומאז, משנת 92-93, זה היה לי בראש להקים את היקב. התחלתי לעשות יין אולי 1,500, 2,000 בקבוקים בבית. אני זוכר שהיינו שמים, יש לי בבית מרתף קטן עם חביות. Now we make 50,000 bottle here, and three labels. מה שחשוב, ארץ ישראל היא ארץ חמה, אבל בגלל שזה מקום גבוה, אז בלילה קריר.
וזה מאוד מאוד טוב לאיכות של היין. ענבים מאוד ארומטיים. אני גם רוצה לומר שיש לנו ברכה מיוחדת בתורה, בספר בראשית, שיעקב אבינו ברוך את בנו יהודה בענבים ביין, ואנחנו מאמינים שהברכה הזאת שורה בקרמים של האזור. אני עובד סוציאלי, הרבה שנים ניהלתי בית אבות של עיריית ירושלים. וכאילו יצאתי בפנסיה מוקדמת, וכמובן שכנעתי את אשתי ללכת איתי. חשבנו ללכת דווקא לאזור שיהיה לנו טוב לחיות, טוב לילדים, בתי ספר, מערכת חינוך. אבל לא מתוך להט פוליטי הגענו לגוש עציון. אבל בגלל שקבענו את השם גוש עציון, זה קצת מפריע לנו אצל מעט אנשי שמאל בארץ, דווקא בחוץ לארץ אגב, זה ממנף אותנו ועוזר לנו למחירות. למשל באוסטריה ביקשו שאנחנו נדגיש מאחורי, בתווית האחורית כתוב ש-Made in a Settlement. לגבי את השואל, לגבי DS, כמובן, אני רק חש תחושות קשות כאלה, האמת היא של קצת סלידה. הם לא מכירים אותנו, והם שופטים אותנו ומחרימים אותנו על מישהו, כלשהו. אני גם לא מחרים אף אחד, ואני לא רוצה שיחרימו אותי. אני לא רואה שום דרך שלא נשאר פה ולא נמשיך לצמוח ולסגשג בעתיד, להפך. אני חושב שאנחנו מאוד מאוד חזקים, גם האזור הזה מאוד מתחזק. אני חושב שמה שאנחנו עושים פה תורם לזה גם. אם אתה שואל אותי לגבי העתיד, כמו שאומרים, לאלוהים פתרונים. לא מאמין שביכולת של בני אדם לפתור סכסוך עמוק, קשה, כמו הסכסוך הישראלי-ערבי, זה לא שלא צריך להתאמץ. אני חושב שתפקידנו כאנשים לסייע וכן למצוא פתרונות. انا ولدت في بيت جالة، انا الان اعيش في بيت جالة، وزوجي من بيت لحم، جدتي من بيت لحم. فيما انا احتفظ لعائلتي باكثر من 300 عام على هذه بالصور وبالبيوت. هون في مركز التراث عندي صور لعرس بنتي وعرسي وعرس جدتي وام جدتي وجدة جدتي، وعندي صور لوالدي وسيدي وابو سيدي وسيد سيدي. والدي كان يعمل في منظمة التحرير الفلسطينية، هو مدير عام، زار عدة دول في العالم يحكي عن القضية الفلسطينية منذ عام 1964 لعام 1967، ولم يستطع أن يعود إلى وطنه. فأنا أعمل أكمل دور والدي بالحضارة بإظهار حضارة هذا الشعب الفلسطيني، لأن الوطن هو تراكم تراث وتراكم حضارة، والشعب الذي راكم حضارة يستطيع أن يقول هذا وطني. من هذا المنطلق أنا عملت على تأسيس مركز التراث الفلسطيني حتى أقول أن هذا الشعب له جذور كنعانية تمتد إلى مدى أكثر من 5000 عام على هذه الأرض الفلسطينية. ولدت في بيت فلسطيني علمني حب الوطن
والانتماء له والعمل من أجله. وبدأت هذا العمل سنة 1991 بهدف توثيق وإحياء ونشر التراث الفلسطيني. عملت أبحاث ميدانية في المخيمات وأخذت المعرفة من أفواه أصحابها وهي أصدق المعرفة، وعرفت أنه أهم ما تهتم به المرأة الفلسطينية هو ثوبها. لماذا ثوبها؟ لأنه الثوب التي تعلمت صناعته من عمرها 6 سنوات، لأنه ثوب عرسها، لأنه الثوب الذي رحلت فيه عام 1948. One day I'm visiting my family. They live in Ann Arbor, Michigan, and I always go to the museum or for the library. And I open the encyclopedia for the dresses for the world, looking for my Palestinian dresses. I found my grandmother Malek dress, or the bride dress, is put under it Israeli dress. I make a photo for this encyclopedia, and I return back to Palestine and write for the publisher. I told him this is my grandmother dress. And I asking why you put my grandmother dress, Bethlehem dress, as Israeli dress. This is in 1993. And in 2007, when they print another time the World Book Encyclopedia volume, they removed that dress. And I told him, don't remove it. Put it again, but under the name Bethlehem dress. I have hope. If we lose the hope, we can't live. That's why I think now the power is between Russia and America and China. And I think as a Palestinian, we always believe that we have the right to have our independent state, and we will not lose this hope. Because one day there's another government in Israel will believe more in peace. מההורים שלי הגעתי לכאן לכרמל לפני כבר למעלה מ-30 שנה להקים חקלאות ביחד עם התיישבות, ביחד עם תורה, ביחד עם עבודה וביחד עם שיתוף ואחווה בין כל האנשים שגרים במושב. אשתי גם כן היא בת המקום, גם ההורים שלה הגיעו לכאן. וביחד בעצם החלטנו להתחתן ולהקים בית, ובעצם פה אנחנו מגדלים את 5 ילדינו, ביחד עם כל הגידולים החקלאים. מה שמושך אותנו לפה זה בעצם ההיסטוריה שלנו. דוד המלך בורח משאול, ממש כאן במדבר זיף, זה המדבר שנמצא מולנו, מדבר יהודה. אחר כך סיפור אביגיל ונבל הכרמלי עם דוד, קוראים ממש 2-3 קילומטר דרומית אלינו. שלום. שלום. מה המצב? ויחד עם זה יש לנו עוד הרבה יתרונות של נוף, של מדבר, אוויר שלא קיים באזורים אחרים. אני נפגש עם לא מעט חברים שלי שחיים בתל אביב או במקומות אחרים, והם אומרים לי באמת בסוף, דרור, מה תהיה עם הבעיה הדמוגרפית כמו שאנחנו מגדירים אותה? אתה מדבר על מדינת כל אזרחיה, ברעיונות שלך תגרום לכך שהמדינה כבר לא תהיה מדינה יהודית? קודם כל, הרבה מהזעם האלה מתבררות בסוף כלא מגשימות את עצמם. זאת אומרת, גם הדמוגרפיה שחשבנו שהיא תהיה ככה וככה לפני 30 שנה, זה לא מדע מדויק, זה דברים שמשתנים, אוכלוסיות משתנות. אנשים מוצאים את הדרך בסוף לקבל איזונים. אני מאמין שאנחנו נמצא בסוף את הנתיב הנכון. אני לא רואה אותו כרגע. אם אנחנו ננציח את המצב כמו שהוא היום, בצורה כזאת שהערבים שחיים בתוכנו, אלה שרוצים לחיות איתנו, רוצים להיות חלק ממדינת ישראל, חי בין בחירות לבחירות 4 שנים נורמליות עם זכויות אדם,
כמו שמדינת ישראל יודעת להציע מה ששאר המדינות שחיות סביבנו לא יודעות להציע, אני חושב שהם יסתפקו בזה. ולגבי בעיות אחרות ונבואות דמוגרפיות כאלה ואחרות, אני לא חושב שאנחנו נמצאים שם. להפך, היום דווקא מומחים מדברים על כך שהאוכלוסייה היהודית היא בצמיחה דמוגרפית גבוהה יותר מאשר האוכלוסייה הערבית. זה לא משהו שאפשר לנבא לפי 2017 מה יהיה לנו ב-2050. הדברים בשטח הם לא תמיד שחור ולבן כמו שאנחנו רואים אותם דרך התקשורת. מצד אחד אנחנו קמים בבוקר, הילדים הולכים לבית הספר, חוזרים מבית הספר, עושים שיעורי בית, כמו בכל מקום נורמלי בעולם. מצד שני, אנחנו חיים פה בתוך איזשהו קונפליקט שנמצא גם בתוך המדינה שלנו, בכלל בחברה העולמית. אני חייב להגיד שהחיים היו פה יותר פשוטים. גם אנחנו ביחס לאוכלוסייה הערבית שנמצאת סביבנו, היינו מתארחים אצלם, היינו קונים אצלם, והיו עובדים אצלנו, חיינו חיים כשכנים ממש. היה להם ברז שהיה מחובר למערכת המים של היישוב, והם יכלו להשתמש במים כמה שהם רצו. אני הייתי הולך אליהם בתור ילד שותה תה, בפורים הוא היה מביא את החמור כדי שנעשה סיבוב לילדים, כמו בסיפור המגילה, וממש היו יחסים טובים. כאשר אני הייתי ילד, בעצם השער בינינו לבין משפחה הבדואית שחיה לידינו היה פתוח. לצערי היחסים האלה התחילו להידרדר בעיקר מאז שהרשות הפלסטינית הגיעה לאזור, מאז כניסת ערפאת, ואז התחילו להפעיל לחצים בעצם על הבדואים ולהסביר להם שבמשך שנים הם חיו כצמודי גדר, שכנים של הגדר של היישוב, ואף פעם לא עשו שום נזק ולא יצרו בעיות, ויום אחד תהיה פה רשות פלסטינית ובעצם המתנחלים כבר לא יהיו פה, ואם אתם לא תהיו מהצד השני ותתחילו לשתף פעולה, אז יום אחד יבוא ואנחנו נטפל בכם. ולצערנו משם התחילה הידרדרות, כאשר אנחנו כבר התחלנו להרגיש שיכול להיות איזושהי סכנה ביטחונית מבחינתם, ולכן נעלנו את הגדר וברז המים נסגר. אני באופן אישי צר לי על זה, אני אומר, הייתה לי ילדות שמחה איתם, היום היחסים הם יותר עדינים. גם היום אני עדיין יודע לשמור על קשר מסוים איתם כשצריך ולשים את הגבולות איפה שצריך. في الحقيقة نحن بدو من الأصل هذه قرية بدوية وكنا في 1948 عندما بدأت الحرب هجروا الناس إلى فبعد ذلك أم الخير هي اسم قديم منذ مئات السنين أم الخير تقع في منطقة سي وهي بالطبع يعني منطقة سي تعني سيطرة إسرائيلية كاملة من ناحية الأمن ومن ناحية أمنية ومدنية هذه القرية غير معترف فيها هذه القرية تعاني من عدم امتلاك تصريح للبناء وذلك يعني مزيدا من الهدم بالإضافة نحن نرى قرى بجانب أم الخير يوجد لديها خارطة هيكلية ولكن أم الخير لا تستطيع أن تتقدم بخارطة هيكلية لأنها ملاصقة لمستوطنة كرمل وهذا يولد تحدي هائل للسكان في أم الخير لأن بيوتهم ستهدم لأنهم في منطقة سي The environment which I live here in the village of أم الخير there is a lot of rubble of demolitions and I was it started that from 12 years old the idea of how to build this model showed the world I can do something for the rebels. This year I have an exhibition in Berlin. When I was in the exhibitions in the country and the outside, the people were so excited by the work and said, oh my God, how this came from these conditions of the village which facing a demolition daily.
And they said, okay, this is the spirit of the artist. He can create. My point is just to be known that some artists came from this simple place, Omar Khair in South Hebron. בשנים האחרונות יש שם מספר פעמים של הרס של מבנים לא חוקיים על ידי הצבא. אנחנו בסופו של דבר חיים כאן באזור שמחויב לחוק. גם היישוב שלנו, גם עובדים לפי חוקי מדינת ישראל, לפי תוכנית של מהנדס שתכנן איפה אפשר לבנות ואיפה אי אפשר לבנות. ואם אני לצורך העניין אבנה עכשיו בית בצורה לא חוקית מחוץ לשטח שלי, יבוא טרקטור ויהרוס אותו. על גבי זה מאוד נוח לכל מיני ארגונים כאלה, כל מיני מתנדבים, להגיע ולעשות מזה פסטיבל שלם ורעש. אני לא חושב שזה תורם, לא תורם להם, ודאי לא תורם לנו. אני חושב שאם אנחנו מגישים תוכניות מסודרות לבנייה ולהרחבה, אז זה דברים שקורים ומאושרים. אם אנחנו לא עושים את זה ואנחנו חושבים שאנחנו עושים מה שאנחנו רוצים, אז בסופו של דבר אנחנו כפופים למדינת החוק ומחויבים לעמוד בחוק הזה. All of her have a freeze against demolition now from last December. They're not allowed to demolish. We're so lucky we built the community center before the freeze by 2 days before. If that after, we're not allowed to build anything now in Omaha. If we build, the agreement will be broken down and they will be back to demolish. We will show you now part of the movies about the village. Now